היום נדבר בנושא חשוב מאוד שהיינו, דיברנו, התחלנו לדבר על זה שבוע שעבר בהלכות העניין של תפילה. מראה מסימן ק"ח, הלכות תפילת תשלומין. אז בעזרת השם היום נדבר ובעזרת השם גם נחדש לכם חידושים על פי דברי מרן השולחן ערוך, דברי הראשונים בנושא תפילת תשלומין. אבל אני רוצה לפתוח בסיפור על הרמב"ן, הגאון רבי משה בן נחמני, מוריי ורבותיי. תקשיבו סיפור, ברוך הבא, חכם יוסף. שמעו סיפור מוריי ורבותיי על הרמב"ן, הגאון רבי משה בן נחמני, שידוע הוא, איפה הוא נולד? בספרד. והוא היה חכם מאוד מאוד מכל האדם. והיה בגדלותו, עם הפיקחות שבו, היה יודע איך לתן חזק, חזק ברשעים. שהרי אתם יודעים, בספרד, היו שם קבוצות, על גבי קבוצות של נוצרים, שאותם הרשעים ההורים הללו, היו כל מגמתם מעקור את התורה. כמו שבדור שלנו, אנחנו רואים אנשים רשעים ההורים, שכל מטרתם לפגוע בתורה, לעקור את התורה. גם בדור של הרמב"ן היו כאלה אנשים, אבל ההבדל הגדול הוא, וההבדל הכואב הוא, ששם, לפני 720 שנה, מי זה האנשים שרצו לעקור את התורה? נוצרים, גויים. אבל לצערנו הרב בדור שלנו, מתוכנו, הערב רב, עם כיפות, עם לא כיפות, העיקר לעקור את התורה, לעקור את היהדות. אבל, בדיוק קראנו לפני שבועיים, פרשת שבוע, כאשר יענו אותו, כן ירבה וכן יפרוץ. אז הרמב"ן היה לוקח ועושה, נלחם בנוצרים שוק על ירך, נותן להם באבי אביהם, לא מוותר להם. והנה נהיה ויכוח, והמלך שבספרד, הוא היה יהודי, הוא היה גוי, נוצרי. והוא ידע שהאמת עם היהודים. ויום אחד הוא ראה שנעשה ויכוח גדול בין היהודים לבין הנוצרים, אמר די, נמאס לי מהוויכוחים האלה. אמרו אותו, מה נעשה? אמר, תביאו אתם היהודים נציג שלכם. ואנחנו הנוצרים, כשהם יביאו איזה כומר אחד נציג שלהם, ואז מול קהל ועדה הם יתווכחו, אחד על גבי השני. ואז ככה, מי שינצח הוא האמת, ויותר לא יהיה ויכוחים אחר מכן. בסדר? בסדר, מי היה הנציג של עם ישראל באותו הזמן? הרמב"ן, רבי משה בן נחמני. ומי הם הלכו, יביאו איזה כומר אחד ימח שמו, והמלך שופט. הוא שופט את הדין האמיתה. ואז כל מה שאומר הכומר, הרמב"ן דוחה אותו בקש, מצחקח עליו, דוחה אותו בקש. וכל מה ששואל הרמב"ן את אותו הנוצרי, פה פעו. מרוב שהתלהב המלך מהחוכמה של הרמב"ן, התחיל למחוק לו כפיים. מרוב שהתפעל מהחוכמה שלו. איזה גאונות, איזה חוכמה. בגלל שידע זה האמת גם. ואז ממילא היהודים ניצחו שם בספרד. ואז נודע למלך סוד גדול. אחרי יומיים מאז נודע למלך שהנוצרים ימח שמם ויאבד זכרם של שונאי ישראל. הם רוצים להרוג את מי? את הרמב"ן. ישר הרמב"ן, המלך קרא לרמב"ן. קרא לו, אמר לו, תקשיב, אלה פה הרשעים האלה רוצים לחסל אותך. לכן אני מבקש ממך רק בקשה אחת. תלך מפה וכמה שיותר מהר, תברח מפה. והמלך הביא לו שק מלא דינרי זהב. אמרו, קח את זה, יש לך פרנסה, הכל, העיקר תברח, תלך מפה מהר מהר. בגלל שאני יודע בוודאות שרוצים להרוג אותך, שונאי ישראל. הרמב"ן שמע את זה, לקח 10 מתלמידיו, כדי שיהיה לו מניין עד שהוא יגיע לארץ הקודש של ישראל. ואז הוא הגיע לאיפה? לנמל. איפה הנמל היה? הנמל בעכו, סתם שתדעו, שם זה היה שדה התעופה הכללי של עם ישראל. בעכו זה המקום, איך הגמרא אומרת, רבי אבא, שהוא עלה מבבל, היה מנשק אבני דעכו. השואל הבן איש חי, מה, רק את זה הוא ראה? רק אבני דעכו? אלא כן, שמחוץ לארץ, מקום ראשון שהם באים, לאן? יש ביפו, אבל הרוב בעכו. אני ראיתי שגם מרן רבנו בדרך הביא את זה לבן משחי. בקיצורו של דבר, הגיע הרמב"ן לעכו, והיו רעבים.
ואז הם היו רעבים, הלכו, הביאו להם פירות, וואי וואי, איזה פירות מיוחדים. עכשיו, מי היה פה בית ישראל? כל היינו מוסלמים. הוא מספר, לא היה להם עניין לתפילה. כשהם הגיעו לירושלים, הם מצאו מניין. כך הוא מספר הרמב"ן, מניין אחד בכל ירושלים. ואז הביאו לו את הפירות, הוא התחיל לבכות בדמעות שליש. הרמב"ן בוכה, בוכה. אמרו לו, למה אתה בוכה רבנו? אמר להם, תראו מה זה. פירות של ארץ ישראל, שהשתפכה בהם ארץ ישראל. הפירות האלה, למי הם הולכים? לשונאי ישראל, הרשעים האלה, הגויים, שאוכלים ונהנים ושמחים פה וכל זה שייך לנו. לכן הוא בוכה בכאלה דמעות. אז אחרי שהוא בכה, אמר, אני יודע אבל למה השם עושה את זה. שאל אותו תלמידו, הרב, שהשם יעצבה עם את הברכה. למה שהשם נותן להם כזו ברכה? הרי כל המושג של ברכת ארץ ישראל, בשביל עם ישראל. אז עכשיו שאז היו שולטים פה הגויים, שהעוצר את הברכה. אמר לו הרמב"ן, למה הדבר דומה? תקשיבו טוב מה הוא אמר לו. שזה דומה הדבר הזה לאישה אחת שהיה איתה המלכה של המלך. ולאותו המלך והמלכה לא היה להם ילדים. ואחרי למעלה מ-20 שנה, ברוך השם זכו בבן זכר, שהוא היה כל עולמם. שלא היה דבר יותר אהוב להם בעולם כמו אותו הילד. ואז האמא המלכה אמרה, רק אני מניקה אותו, אין שום סיכוי, והיה לה חלב משובח מאוד, מאוד בריא לילד. והנה פתאום אותה המלכה, פתאום היא חלתה. ואז ישר בא הרופא, אמר לה, אסור לך להעניק את הילד שלך. למה אם תעניק את הילד? ממילא החלב יכול לעשות אותו גם חולה, בגלל שאת חולה עכשיו צריכה להחכות יום יומיים שלושה, אחר מכן תחזירי להעניק את הילד שלך. אז היא באה המלכה ואמרה לה, אם אני אפסיק להעניק אותו יומיים שלושה, החלב יתייבש, לא יהיה עוד חלב. שהרי אם אישה לא מעניקה יומיים שלושה רצוף, זהו, נגמר לה החלב. מה עשו? אמרו, נביא לה גורים של כלב, גורים של כלבה, והם ינקו אותם. למה? לגורים שהם כלבים קטנים, אין להם שיניים. גורים קטנים, שהם ינקו את החלב שאתה במשך יומיים שלושה, שהעיקר לא ייפסק. כשאם ייפסק השפע הזה, לא יהיה גם אחר כך שתהיה בריאה, לא יהיה מה לתת, לא יהיה למה לתת את התינוק שלה. ובאמת ככה עשו, ובואו שמתרפא. אומר הרמב"ן, זה בדיוק ארץ ישראל. באמת. הקדוש ברוך הוא באמת צריך לעצור את השפע של הפירות של ארץ ישראל שבאו לפה הגויים. אבל השם אמר, אם הוא יעצור את השפע, גם אחר כך שיבוא עם ישראל לארץ הקודש ארץ ישראל, יעצר השפע בגלל שהוא נעצר אז. אז מה השם עשה? הביא כמו גויים קטנים של כלבים, בני כלבים, ואז ככה הם יוכלו, ואחר עם ישראל ברוך השם באנו לפה, ותמשיך הברכה. מוריי ורבותיי, אנחנו צריכים לדעת שעם ישראל בתקופה הזו נמצאים במסוכה מאוד גדולה, ברוחניות ובגשמיות. כמה אנשים מסכנים חולים, שוכבים ככה, מלא חום מסכנים. כמה אנשים לא מרגישים טוב, והכאב הגדול זה החרדות, זה הפחדים, והדאגות, והחששות. כמה אנשים שמים מכל מיני מחשבות על המחר, מחשבות זרות, פחדים, דיכאונות, בדור שלנו. כמה עם ישראל זקוקים לישועת שמיים, אם זה ברוחניות ואם זה בגשמיות. אבל אנחנו צריכים לדעת, את חי ליעקב, מן היבשע, כל הכוח של עם ישראל. ללמוד תורה, לשמוע שיעורי תורה כמה שיותר. בנסיעות לשמוע שיעורי תורה, בדרכים, יש לך זמן פנוי, תבוא לשמוע שיעור תורה. כמה שיותר להרבות תורה. למה? כתוב את צרי, שרי כתוב את צרי ליעקב, מן היבשע. וואי, הגמרא אומרת נוסעת בכל דבר, שהקדוש ברוך הוא לא קרא ליעקב כי אם ישראל. למה כתוב את צרי ליעקב? עד זה שכתוב את צרי לישראל, מה זה ליעקב? אלא הוא אומר את צרי ליעקב, שאברהם הוא איש החסד. יצחק מהו? איש הגבורה, איש התפילה. יעקב, איש התורה שנאמר, יעקב ישתם יושב אוהלים. הוא אומר, בא הקדוש ברוך הוא ואומר לעם ישראל, את צרי, שחד ושם יש לכם את צרי, לעקב. מה זה יעקב? יעקב, ישתם יושב אוהלים. תורה גדושה. ומלא ממנה יבשע, שאין דבר
שמציל את האדם מכל צרה ומצוקה, מוריי ורבותיי, כמו התורה והצדקה. שהאדם משתדל כמה שיותר, הגמרא אומרת שבמסכת סוטה, בדף ממחת, שרבה אמר שהוא לא רוצה להיות בדורו של משיח. למה? אמר יהיה מלא צרות שלא היו אף פעם. כמה רווקים יש, כמה רווקות, כמה גרושים, כמה גרושות, כמה עוני, תראו איך מבזים את התורה, כמה חולים יש בעם ישראל. בנו יש העולם, מאין יבוא עזרי, עם ישראל זקוקים לישועת עולם. אומר רבה, לא רוצה להיות באותו הדור. לא, נכון שזה דור הכי חשוב, אבל זה דור של הכי הרבה כאב. אז הגמרא שואלת, מה יעשה אדם ינצל מחבלי משיח? יעסוק בשני דברים. אחד, בלימוד תורה. דבר שני, בריבוי צדקה. לכן מוריי ורבותיי, כל אדם במיוחד בתקופה הזו, שאנחנו מרגישים ש... איי, מאין יבוא עזרי? מאיפה יבוא הישועה, ריבונו של עולם? פעם אמרו, אין כמו חוכמת הרפואה, אין כמו הממשלה, אין כל מיני שמו את ביטחונם בכל מיני אבל בריק. הכל חוזר לפרצוף. רואים את השקר העז, איך הכל הפוך על הפוך בכלל. אז מה יושיע אותנו? אין לנו עמי להישען, אלא על אבינו שבשמיים. אדם משתדל בדבר ראשון, בלימוד תורה, כמה שיותר לשמוע שיעורי תורה, כמה שיותר לבוא לזכות הרבים. דבר שני, כמה שיותר, מה לעשות? צדקה. שהצדקה, כתוב עליה, הצדקה תציל ממוות. כותב הגר"א, הגאון מווילנה, הצדקה מציל ממוות, וכל שכן מכל מיני חולאים ודברים לא טובים. אדם צריך לדעת שהכוח של הצדקה זה כוח ללא גבולות. יש לה כוח אדיר מאוד, שאדם משתדל בזה עד מאוד, וגם בזכות דבר התורה להשם של הרפואה שלמה לאלתר, למרת אמי אורה אריאלה, בת שרה של השם של הרפואה שלמה, רפואת הנפש, רפואת הגוף, בכל דבר הכל גידיה. ריבונו של עולם, התמנה עליה ברחמים בזכות התורה הזו, בזכות מרן רבנו עובדיה יוסף בן גורג'יה. טוב. השם ישמור אתכם, השם ישמח אתכם. להבדיל בין החיים נמתים רבי דוד, זכות השיעור תורה אלינו נשמעת? אה? סליחה, תהיינו שם עצמת חיים. אריאל בן מזל, דניאל בן מזל. מוריי ורבותיי, אם אדם שרה להתפלל תפילת שחרית, תפלל מנחה שתיים. מנחה ערבית שתיים. ערבית, שחרית שתיים. כן? זה ברור. תקשיבו טוב, מוריי ורבותיי, גמרא מסכת ברכות דף כ"ו. תפילת התשלומין, למי יש תפילת התשלומין? אתם יודעים למי? דווקא אם הוא לא יתפעל באונס או בשוגג. אבל אם אותו אדם, אם אותו אדם לא יתפלל, אמרו, בוא להתפלל, לא בא לי עכשיו, עזוב אותי, אין לי כוח. אותו אדם אין לו תשלומין. למה אתה התפלת במזיד? כל מה שאומרים שיש תפילת תשלומין, דווקא אם אותו אדם יתפעל בשוגג או במזיד או באונס. אבל אם אותו אדם לא יתפעל במזיד, אין לו תשלומים. נכון, כותב מה אני אעשה תנאי לדבר. עכשיו, מה ידעים מוריי ורבותיי, אם אותו אדם לא יתפלל שחרית, פעמים מנחה שתיים, ערבית, שחרית שתיים. יש אנשים שהם טועים בדבר ההלכה, מה הטעות שלהם? מה הם חושבים? שאומרים להם שאם הם לא יתפללו ערבית, הם צריכים להתפלל שחרית שתיים, הם חושבים שלתחיל מי מודה אני עד היום שבח פעמיים. לא, לא. מה הפירוש ערבית שחרית שתיים? רק תפילת העמידה. רק את העמידה הוא עושה את השלומין, לא עושה את כל התפילה. רק את העמידה. עכשיו תקשיבו טוב. אותו אדם, שהוא את הראשונה, את העמידה הראשונה לשם מה הוא מכוון, לשם תפילה שחרית. בעל הבית. תפילה עכשווית. ואת התשלומין, שהוא עושה עוד פעם, עמידה הוא מכוון לשם, מה שהוא לא יתפלל. ואם אותו אדם חשב שהוא חכם ועושה הפוך, אמר לו, קודם אני אעשה לשם ערבית, אני אחרי זה אעשה את העמידה השנייה לשם שחרית. יצא ידי חובה או לא? לא יצא ידי חובה. צריך לחזור ולעשות עוד פעם תשלומים. על השחרית הוא לא צעיר, בגלל שתמיד תהיה בראש, לכן יחזור ועשה תשלומים. מוריי ורבותיי, אדם, שמרו חידוש עצום, תקשיבו טוב. אדם לא יתפעל ערבית, בסדר?
מעשה, היה אנוס. והנה, הוא הולך להיות שחרית. מה הוא רוצה לעשות? הוא אומר לי, הרב, תראה, אני אהיה חזן בשחרית. את העמידה של ההלכה שאני עושה, אני מכוון שזה לשם תפילה עד שחרית. ולאחר מכן שאני עושה תפילת חזרה, החזרה תהיה תשלומים לשם ערבית. האם מועיל או לא מועיל? מועיל או לא מועיל? לא מועיל? לא מועיל. אה? מה אתה אומר? לא מועיל. לא מועיל. טוב, תראו. אני רואה שכולם אומרים ככה, שלא מועיל, אבל מרן בסימן קוף חטא. מחדש חידוש עצום, נורא ונשגב, שאם אותו אדם לא יתפלל דוגמה ערבית, הוא יכול להיות חזן בשחרית, ואז את התפילת לחש הוא יכוון לשם תפילת שחרית, ואת החזרה שהוא עושה, הוא יכוון לשם תשלומים לערבית, וזה מועיל. אם הוא לא חזן, אז אין על מה לדבר, בטח שזה לא מועיל. דמר, אני אמרתי שהוא חזן. אני מדבר על מקרה שאותו האדם חזן. הוא חזן לכל דבר. אם הוא לא חזן, אין מה לדבר. אם אני מתח ידוש עצום, שאם אותו האדם מועיל ואבותיי... אז איזה מי חזן זה? למה, למה? לא מבין מה הנקודה שהבעיה שלך. למה? משה, הוא היה אנוס. היה אנוס. מה אתה רוצה? היה אנוס. היה לו שפעת, היה שוכב במיטה שלו. מה היה עשה? פלל יחיד, מה? פלל יחיד, הוא לא יכול להבין מהמיטה. כולו צמרמורות. אה? אי אפשר להשכב את זה, אני מתפלל. לא יש שומע. הוא לא יהיה אנוס, אבל יתפלל, מה? לא נוכל להתפלל. אבל הוא היה אנוס. טוב, זה להלכה, שתדע. מורי ורבותיי, אנחנו ממשיכים. זה חידוש עצום, שמה? שאם אדם לא יתפעל לדוגמה ערבית, אז אותו אדם שלא יתפעל ערבית, הוא יכול להיות חזן בשחרית, תפילת הלחש שהוא יכוון לשם שחרית, ואת החזרה שהוא עושה, הוא יכוון את השלומים לשם ערבית. מורי ורבותיי, מה היעדים? אם אדם... לא יתפלל, למשל היום בלילה ראש חודש, זה לא ראש חודש, דוגמה, כן? באופן. אותו אדם לא יתפלל מנחה של ערב ראש חודש. אותו אדם לא יתפלל מנחה של ערב ראש חודש. אז מה אנחנו אומרים? שיתפלל ערבית שתיים. שאלה שנשאלת, האם פעמיים הוא יגיד יעלה ויבוא? בערבית הראשונה שהוא מתפלל לשם ערבית, אין חשש ואין שאלה בכלל, שהוא צריך לכוון שזה לשם תפילת... שהוא יגיד יעלה ויבוא, כן? זה אין חשש, בטח שהוא יגיד יעלה ויבוא. השאלה, השאלה מורי ורבותיי, שעושה את התשלומים בערבית לשם מנחה, המידה השנייה הוא יגיד יעלה ויבוא או לא? אבל למה? הוא היה... עדיין לא היה ראש חודש. אז באמת פסק מרן שולחן ערוך, לעולם מסתכלים על המצב העכשווי. עכשיו ראש חודש תגיד פעמיים יעלה ויבוא. ולכן, אם אדם לא יתפעל מנחה של ערב שבת, אדם שלא יתפעל מנחה של ערב שבת, אז הוא מתפעל ערבית שתיים של ליל שבת. איזה ערבית הוא מתפעלל בתשלומין? תשלומין של תפילת העמידה של ליל שבת, או בתשלומין הוא יעשה תפילה של יום חול, בגלל שזה בשביל תשלומין של מנחה של ערב שבת. פסק, תדעו, זה מחלוקת גדולה בראשונים, אל תחשבו שזה כל כך בקלות, כן, יעשה את שתיהם של שבת. בגלל הרמב״ם, הרשב"א אומר, לא, את הראשונה תעשה ליל שבת, את השנייה תפילת חול, בגלל שזה תשלומים ליום חול. אבל לא להלכה ככה. להלכה מה? כמו הרמב״ם. שמה? שאת שתי העמידות תעשה של ליל שבת, של שבת, ורק שבעמידה השנייה יכוון שזה לשם תפילת השלומים. בסדר? הכל, רק את העמידה הוא כופה, לא את כל התפילה. בסדר? מורי ורבותיי, יש מקרה אחד שפסק מרן כמו הרשב"א. באיזה מקרה? מוצ"ש. אדם היה, היה לו שבת חתן, הביאו שם מלא ויסקי בסעודת יום שבת,
התארחו, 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 עד שנהיה כבר 2-3 בצהריים. הוא אמר, אני אלך לישון 20 דקות, אחרי זה ילך את פעמים מנחה. הלך לישון, וקם במוצש, קם במוצש לשבת, לא את פעמים מנחה, מחמת אונס. מה הוא רוצה לעשות? שתי ערבית, נכון? שתי ערבית. יפה. האם בשתי ערבית הוא יגיד את תחוונתנו, או רק בערבית הראשונה הוא יגיד את תחוונתנו? וזה פסק המרן שולחן ערוך כמו הרשב"א, שיגיד רק אתה חוונתנו בערבית הראשונה. ומה שהוא עושה אחר כך תשלומין לערבית השנייה, את זה הוא לא יגיד אתה חוונתנו. ואז שואל הבית יוסף, למה? למה לגבי ראש חודש, שבתות, הכל פסקת מה? כמו הרמב״ם, שמסתכלים לפי המצב העכשווי. ואילו פה, לגבי התחוונתנו במוצאי שבת פסקת, שהוא לא יגיד התחוונתנו בערבית השנייה. תרץ לבית יוסף תירוץ יפה ומתוק. אז למה שלא יגיד עוד פעם התחוונתנו? אבל המצב העכשווי, המצב העכשווי עכשיו, מוצאי שבת או יום שבת? אז תגיד גם התחוונתנו. לא הבנתי? חזק וברוך. הנה, מתרץ הבית יוסף שתי תירוצים. חזק וברוך רבי ציון. אתה צריך להיות פה, אני צריך להיות שם. מתרץ הבית יוסף, למה עוד פעם לעשות הבדלה? עשית כבר הבדלה, נכון? אז מה זה עוד פעם עכשיו הבדלה? תירוץ ראשון. תירוץ שני, מה זה הבדלה? כאילו, אני אומר עכשיו לא שבת. את זה אתה לא יכול לעשות תשלומים בשביל לא שבת. שערי ראש חודש, אני לא אומר שזה יום חול, חדש, אני מתפלל. אבל אתה חוננתנו, מה זה בלה? להבדיל בין השבת ליום חול. ואתה לא יכול להגיד תשלומין לשבת ולעשות גם שם הבדלה. לכן, מורי ורבותיי, אדם שלא יפעל מנחה של יום שבת, הוא מתפעל ערבית של מוצאי שבת 2, עמידה של יום חול, אבל בעמידה השנייה שהוא עושה לשם תשלומין, הוא לא יגיד את תחוונתנו. בסדר? חס ושלום, הפוך. הראשון לשם ערבית, תמיד אמרתי, תזכרו את הכלל. תמיד, תמיד השני לשם תשלומין. נכון. מורי ורבותיי, אני ממשיך. מה יהיה הדין אם יש אישה שהיא צדיקה? נשים צדקניות. כמה תפילות אדם צריך, אישה צריכה להתפעל ביום? הרמב״ם בפרק א' מלכות תפילה כותב שאישה מינימום תתפלל איזה תפילה אחת ביום. שאלו את הרב מרדכי אליהו איזה תפילה? אמר להם עדיף שחרית. אם היא לא יכולה, מנחה. העיקר תפילה אחת ביום. מה יהיה הדין אם אותה אישה צדיקה? חיתנה את הילדים, ברור שמרגישה יותר טוב, הכל בסדר, תודה להשם על הכל. נו, מה קרה? וכל יום היא עושה שלוש תפילות, שחרית, מנחה וערבית, שחרית, מנחה וערבית. לא על חשבון בעלה. אבל הנה, אין לה, היא אומרת, אין לה מה לעשות, משעמם לה, לא עובד, חיתנה את הילדים. יום אחד היא הפסידה להתפלל תפילת מנחה. האם יש לה תשלומים למנחה או אין לה? האם אישה שהיא מקפידה להתפלל שלוש תפילות ביום? ואחת מהתפילות לא התפללה, משום אונס או שכחה. האם יש לה תשלומים או לא? לא? אה? כן, חזק וברוך. כותב מרן רבנו עובדיה, כבן שהיא נוהגת בזה, זה יצא כמו חובה עכשיו, נכון? אז כבן שבשבילה זה חובה, גם יש לה תשלומים. חידוש עצום. יש חולקים, אבל ההלכה, פסק מרן רבנו עובדיה, שאישה שהיא מקפידה להתפלל שלוש תפילות ביום, וזה תפילה אחת, היא לא התפללה, יש לה תשלומים. מורי ורבותיי, אתם יודעים, בדור שלנו, יש אנשים, יש להם תחושות רעות, עצבויות, דיכאונות, מפחדים שהם חולים. יש אנשים, קצת משהו כואב להם, וואי, הוא בטוח שהוא חולה סופני. דמיונות. בטוח שיש לו משהו מסוכן, שהוא אותו זהו, מת מן העולם. תהיה להזדרז, לעשות
מי שרוצה, סגולה בדוקה לרפואת הנפש, רפואת הגוף, בדוקה אבל. כל הדמיונות, המחשבות, השליליות וכן הלאה, יעזבו אותו. לברך ברכת אשר יצא מתוך הכתב. מי שמקפיד לברך ברכת אשר יצא מתוך הכתב, זה סגולה, מוריי ורבותיי, שהיא בדוקה להוציא מעל האדם כל מיני חולאי נפש וחולאי גוף. הדור יש לו, כל מי שיש לו פחדים, דיכאונות, פחדים, תוצאות לא טובות, הכל, הנה יש פתרון. לברר ברכת אשר יצר מתוך הכתב, לא בעל פה. אתה יודע את זה בעל פה, ואתה לא מדייק שום מילה. אפילו, לא, תברר מתוך הכתב, שאתם יודעים. כמה מילים יש בברכת אשר יצר? אם אדם מספור והנה, יש שם בדיוק 45 מילים. ברוך אתה, השם. לוקנו מלך העולם אשר יצר את האדם בחוכמה וכן, או, 45. אדם! אדם בגימטריה כמה? א', 1, ד', 4, מ', 40. כמה בסך הכל? 45. אומר מרן אחידה, על ידי שהאדם יקפיד לברר ברכת אשר יצר מתוך הכתב, ממילא יזכה שהשם יציל אותו מכל מיני איסורי נפש, כל מיני דברים לא טובים. כי באמת, בדור שלנו, אנחנו באמת זקוקים מהרבה רפואה שלמה, רפואת הנפש, רפואת הגוף, שם הרחם עלינו. שהרפואה שלמה לכל חולה עמו את ישראל. אנחנו ממשיכים, מוריי ורבותיי, ומסיימים בנושא תפילת התשלומים. שני תפילות אין להם תשלומים. איזה שני תפילות אין להם תשלומים לעולמים? יפה מאוד, מוסף. כותב הרמב"ן. שאין לתפיית מוסף תשלומים, ולמה? נסביר עוד מעט, אבל מוריי ורבותיי, שימו לב, גם אדם שהוא קם באחד או בשתיים או שלוש בצהריים בראש חודש, והוא לא יתפלל מוסף, הוא יכול עדיין להתפלל מוסף. עד מתי אי אפשר להתפלל מוסף? עד השקיעה. לכתחילה עד 7 שעות. אבל בדיעבד, עד השקיעה, לא להתבלבל. נכון שהגמרא אומרת עד 7 שעות, אבל בדיעבד אדם לא, עכשיו לא הספיק לקרוא מוסף עד 7 שעות, קורא עד השקיעה. אבל אם עבר השקיעה, עבר זמן בטל קורבנו. עוד איזה תפילה אין התשלומים. השנה בצאת כיפור קיבלתי טלפון מאיזה יהודי אחד. אומר לי, תראה, אתה אמרת בשיעור שאם אדם, העיקר שהוא יצום ביום כיפור, ואכן אם הוא יודע שאם הוא יבוא לבית הכנסת, במוסף או במנחה או בנעילה, יכול להיות שבגלל שהוא מטריח את עצמו, יפתח לו עצום, עדיף שישן כל יום כיפור. יהיה שוכב במיטה והעיקר שיצום. תראו נכון? אומר לי, הייתי בבית הכנסת בשחרית ובמוסף. באתי ללכת למנחה, היה לו סחרחורת רצינית. אמר, בוא נע, הוא מרגיש אוטוטו, הוא פותח את עצום. אמר, הוא ילך לישון. אם יחזיק מעמד, יחזיק לו, לא. הלך לישון, הוא קם בצאת עצום. אמרתי לו, נו, יופי, ברוך השם, העיקר שצמת. אומר לי, אבל לא התפלל תפילת נעילה, תפילה שכל השנה הוא מחכים לתפילה הזאת. מה אני עכשיו אעשה? אמרתי, לא, אין לך תשלומים לתפילת נעילה. צריך לעשות ערבית 2, אחד יושבים מנחה, הראשון לשם ערבית והשנייה לשם תשלומים למנחה, אבל תשלומים לתפילת הנעילה אין לך. תזכרו, תפילת מוסף ותפילת הנעילה אין להם תשלומים. אבל תפילת שחרית מנחה וערבית יש להם תשלומים. מה? של כיפור? מה? כן, כן. גם מוסף של, של ראש חודש, לא רק כיפור. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. עוד פעם, של כיפור אין תשלומים. מה זאת אומרת? לא התפלל מנחה 2. אז מה אתה רוצה שהוא יעשה? נו. אז והוא לא יתפלל גם מנחה? פלל ערבית 2. מוצאי כיפור? פלל ערבית 2. אחד ישן תפילת ערבית והשנייה ישן תשלומים למנחה. אין תשלומים לתשלומים, כל המושג של תשלומים דווקא לתפילה סמוכה לחברתה. טוב.
עד השקיעה יכול להתפלל מוסף. סגולה לפרנסה, מרכת המזון מתור אחתם. הנה, שנייה אחת. מוי ואבותיי, נעשה עכשיו מי שברך. למרת, אמי, אורה, אריאלה, בצהרה, שהשם ישתה רפואה שנה, תגידו אמן, שבזכות זה שטענו אליו, כפה שלמה, השתבר, שמו, שמר, מלכי המלכים, הכל ברכו. מי שברך, אבותיי, נקשים נטועים, אברהם, יצחק, יעקב, יוסף, דוד ושלמה, שרה, רבקה, רחל, אליה, בזכות כל הצדיקים. בזכות מרן, רבנו עובדיה יוסף בן גאודיה, בזכות רבי ישראל, אבוחצירא, בזכות כל הצדיקים. השם ישתה רפואה שלמה לאלתר, למרת, אמי, אורה, אריאלה, בצהרה, שהשם ישתה רפואה שלמה. פת הנפש, פת הגוף, בכל ועד, בכל גידיה. וכן אמור אבי התדו שער יש מועמד שלומית צערה, וכן? שלומית בת רחל. שלומית בת רחל, וכן? ובן אלבז בן תהילה. ובן אלבז בן תהילה. אלימלך בן זוהר. כן, אה? אלימלך בן זוהר. אלימלך בן זוהר. בן דליה. חיה בת רחל. חיה בת רחל. ורמי בן רחל. וכן ל... משה בן רחל. זגיל בן תנח הנה, הם מתורשה כל חולם ומוצא, השם ישר לכולנו, פסמה! פת הנב והדגו בכל הבריאים, השם יתמידי אותם ביד משה עסקנו, במהרה ואבינו אמן. חבוד רבי, חבוד הרב, חבוד. נילה, נילה, במה ברכת?